לפני המסירה הזאת. אדריאן מחטיא בצד השני, ואנחנו שוב בהפרש השיא של ראשון לציון, מלחמה שם, על הכדור החוזר, דחיפה עכשיו של אור לאומי, והנה מתחיל שם בלגן בין תומאס לקנסביץ', ועוד שתי עבירות טכניות. שוב בלגן מיותר. ותומאס עוד שני החלקים את השני. זה התחיל מהמגרש, זה יוצא מחוץ למגרש. אבל תסתכל, האמת שזה לדעתי התחיל עם לאומי, שיש שם איזושהי קטנה. שאף אחד לא שם לב אליה. לא קשור. אבל אני רוצה להסתכל על שתי הקבוצות האלה, ותראה, שניהם משחקים בגביע אירופה. הופה, הילארד, מרפק של הילארד. לאומי מרפק הראשון, מדליק את הילארד. קנסביץ' נכנס לעניינים, ואז זה כבר בינו לבין. רציתי להגיד לך, תסתכל על שתי הקבוצות האלה שמשחקים בגביע אירופה. אוקיי, אחת מגיעה מחוברת יותר, שמחה.